והשבוע הוא אירח את אסף גורן, ישראלי דתי שמגדל פאות, ככה זה נראה. From Israel with love. Asaf is here. Hello. Hello, how's it going? I just love that little Superman curl you have. Super Jew. Oh, I love that. Now, the Super Jew didn't tell you this, but he also won The Biggest Loser. I mean, listen, I don't want to say that he was fat, but I saw him put mayonnaise on an aspirin. קוטלר, אני חושב שהקטע הזה הפך לוויראלי בכל העולם. נכון, הסופר ג'ו עם אותן פאות הפך להיות משהו שמאוד מעניין את הצופים בכל העולם. לא רק בגלל הדרך שבה רופול, אותו אומן דרג, אגב באמת אחד הכוכבים הכי גדולים בעולם כיום, מציג את אסף גורן From Israel with Love, אלא באמת גם בגלל הנוכחות שלו שם באולפן. בואו נסביר שנייה את הסיטואציה, הפכה לתוכנית, באמת תוכנית פריים טיים מאוד מאוד מצליחה שם, ואסף גורן הישראלי, שכבר כמה שנים מתגורר בארצות הברית, הגיע כשופט אורח באותה תחרות. התשובה סופר ג'ו פשוט קפצה לי לראש ברגע שהבנתי שרופול בעצמו יודע שאני מישראל, כי הוא אמר From Israel with Love, ואז הוא הציג אותי. בגדול אני חושב שהתשובה הזו גם הייתה לי במאחורה של הראש, ורק חיכתה שאני אוציא אותה בפריים טיים אמריקאי, גם בעקבות כל זה, כל השנאה והאנטישמיות כלפי היהודים, בעקבות מה שקניה ווסט אמר ומשהו, כל הלכלוכים שלו כלפי היהודים, וגם בעקבות זה שאני אוהב לייצג את ישראל, ובעקבות זה שאני פשוט גאה להיות ישראלי ויהודי.